מסכת ברכות, דף נון זי, אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף נון וו עמוד ב', שתי שורות מלמטה, הרואה פנחס בחלום פלא נעשה לו. שורה נלמד לנשמת אברהם בן סיבו, אברהם ניסים בן אסתר, מיכאל בן שרה ואברהם, שלמה בן רבקה, רוח השם תנחה בגן עדן. עכשיו רפואה שלמה בעזרת השם לסמדר בת רחל. רפואה שלמה במהרה בימינו, רפואת הנפש, רפואת הגוף לכולנו. לאמי היקרה, מלכה בת לאה, לאמא שלה, רחל בת לאה, שמעון בן לאה, ליהודה במחכן הדבורה. בריאות התנה בעזרת השם. זיבור ארגון לדוד אוריאל בן שרה, חגי בן מלכה, עקיבא דוב בן רבקה, דניאל בן ממי, יעקב בן צהניש, משה בן מיכל, יהודה במחכן הדבורה, אלחנן יוסף בן מרב רבקה, שמעון בן מרב רבקה, ודוד בן מיכל, זיבור ארגון במהרה בימינו אמן. אומרת הגמרא, הרואה פנחס בחלום, פלא נעשה לו. חכה לפלאים. הרואה פיל בחלום, פלאות נעשה לו. זה באופן, זה אותו עיקרון. אבל אם הוא רואה פלאים, פלאי פלאות נעשו לו. זה מלשון רבים, שאלת הגמרא והתניא, כל מיני חיות יפים לחלום חוץ מן הפיל. ומן הקוף, כי הרי הם מאוד מוזרים ומאוד משונים, אז לכאורה זה לא טוב לחלום. ואת הגמרא לא, לא קשה, עד המסרג, עד הלא מסרג. הכוונה, אם יש עליו עוקף, אז מראה שאתה שולט בעסק, אז אפילו אתה שולט בדברים הכי משונים שיש בעולם. ואם אין עליו עוקף, אז זה לא סימן טוב. הרואה הונה בחלום. עכשיו, אנחנו נראה שכל מה שאנחנו אומרים של הרואה הונה בחלום, הכוונה היא שראה את ה, את ה, את הכתב יד שלהם. זאת אומרת, לא את הכתב יד, זאת אומרת, שכתוב הונה בחלום. אומרת הגמרא, הונה בחלום, נס נעשה לו. נשון, הונה, הנון, יש לזה הרבה הדגשה. אז הונה בחלום, נס נעשה לו. חנינה, חנניה, יוחנן, ניסי ניסים נעשו לו. יש שם יותר נונים. ולכן כל זה מדובר, הרואה הספד בחלום, אם מישהו ראה הספד בחלום, מן השמיים חסו עליו ובדאו. ה' וח' מתחלפים, ה' ספד, ח' ספד, וכן זה הדרך. אז חסו עליו, ואני בלי בכתבה. הכוונה, בכל הדברים שאמרנו, כולל הספד, שהוא ראה, כתוב הספד, אז הכוונה חסו עליו ובדאו, הוא ראה הונה וחנינה וכן זה הדרך. אומר, אבל אם הוא ראה אותם בעצמו, לא יודע מה זה. אומרת הגמרא, העונה יש מרבה מברך, מובטח לו שהוא בן העולם הבא, למה הוא מגדיל שם שמיים עליו? מראה שהוא דבוק לקדוש ברוך הוא בחלום. אומרת הגמרא, קורא קריאת שמע, ראוי שתשרה עליו שכינה, אלא שאין דורו זכאי לכך, כי בעצם קריאת שמע זה ייחוד הבורא שהוא והקדוש ברוך הוא ביחד, וזה אותו דבר, היסוד של שכינה. המניח תפילים בחלום יצפה לגדולה שנאמר, וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך וירו ממך, ותנא רבי אליעזר הגדול, אלו תפילים שבראש, וכמו שאומר הגאון מווילנה, שתפילים שבתוך הראש, לא אלה שנמצאים על הראש, ואתה חושב על משהו אחר. המתפלל בחלום סימן יפה לו. הסימן יפה להתפלל בחלום, למה? מכיוון שאתה מראה שאתה פונה לקדוש ברוך הוא, ואני מלדלו סיים. הכוונה שהוא לא גמר את התפילה, למה? מכיוון שאם גמרת את התפילה, אז התנתקתי והלכתי. אבל כאן הוא מתעורר מהשנה שלו, לפני שנסתבק, זאת אומרת, שישתלק גמר את התפילה, זה מראה שהוא סמוך לקדוש ברוך הוא. הבעל אמו בחלום יצפה לבינה, אם בן אדם, בכל זה, בוא נדגיש את זה לפני כן. כל מה שאנחנו אומרים עכשיו, מדבר כאן שלא חשב על זה ביום, כי אם הוא חשב על זה ביום, זה לא יעזור שום דבר. הבא על אמו בחלום יצפה לבינה, למה? שנאמר כי אם לבינה תקרא, תקרא או תקרא, מה זה בית? כי אם לבינה תקרא, טעיתי, טעות ראשונה בחיים שלי. אמרת הגמרא, אז אם כן תצפה לבינה, בינה זה להבין דבר מתוך דבר. הבא על נערי מורשה יצפה לתורה, שנאמר תורה ציווה לנו משה, מורשה, קהילות יעקב, אל תקרא מורשה אלא מורשה. אז זאת אומרת, משמע מכאן, שהתורה תתחבר אלינו, מה מיוחד בבן אדם שמאורס? הדבר הכי חשוב, בדבר שהוא מאורס, מתרגש מזה כל הזמן. גם נתרגש מהתורה כל החיים שלנו. אומרת הגמרא, הבעל החטא בחלום, יצפה לחוכמה, שנאמר, אמור לחוכמה, חטאת. הבעל אשת איש בחלום, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. מסביר הזה רש"י, למה? מכיוון שבעצם אישה, אשת איש, כאילו, היא שייכת למישהו אחר, ואתה קיבלת אותה. אז מה זה אומר? זה אומר שכאילו קיבלת חלקך וחלק חברך בעולם הבא. מסביר הזה אמר, שומע מיוחד לגבי אשת איש, כי זאת אומרת, לגבי אשת איש, מכיוון שהיא בעצם, אנחנו ראינו את זה בגמרא הקודמת, שאישה זה כמו לבנה, כי לבנה מקבלת את האור מהשמש, אותו דבר אישה מקבלת את האור מבעלה. אומרת הגמרא, ואני מלידי לא ידע לה ולא יראה במורתה, כל זה אם הוא לא ידע, לא הכיר אותה בכלל, ולא יראה בלילה, אבל אם הוא יראה ביום, הוא חלם על זה בלילה, תדע לך, זה לא נובע מעודף קדושה, זה נובע בדיוק מההפך.
אומרת גמרא, אמר רבי חייא בר אבא, רואה חיטים בחלום, ראה שלום, שנאמר, שם גבולך שלום, חלב חיטים מסביח, אתה רואה זה נדבק יפה, בוא נראה פסוק. אגב, חיטים גורמים לסבא בעולם, ואם יש סבא בעולם, אנשים יותר גרועים. הרואה שעורים בחלום, שרו עוונותיו, זה מלשון נוטריקון כזה, שרו עוונותיו לגבי השעורים, שנאמר, ושר עוונך, ושר עוונך, וחטאתך תכופר. שם זה מובא, איפה זה מובא? בישעיהו. ישעיהו, ישעיהו פרק ו', פסוק ז'. מה זה שם ששמו את הגחלת על פיו? אומרת הגמרא, אמר רב זירא, אנא לא סלקי מבבל לארץ ישראל. לא עליתי מבבל לארץ ישראל. עד חזאי שערי בחלמה. דת שורה שעורים בחלום, מכיוון שבעצם הוא רוצה להגיע לארץ ישראל בלא חטא. אז כשראה את השעורים, אז הוא ראה ששר עוונו. הרואה גפן טעונה בחלום. בן אדם שרואה גפן שהיא טעונה פירות בחלום, אין אשתו מפלת נפלים, שנאמר, אשתך כגפן פוריה, בירכתי ביתך, בניך כשתלי זיתים. זה הפריון של האישה, זה הילדים שלה, אז אם כן, במקרה כזה, יהיה לה ילדים ולא יהיה הפלות. מי שרואה שורקה, שורקה זה בשין או בסין? ולשורקה, ולסורקה בני אתונו. אוקיי, הרואה סורקה בחלום, יצפה למשיח שנאמר, אוסרי לגפן עירו ולסורקה בני אתונו, אז אם כן, זה שם מדובר שם, זה כל זה מדובר שם לגבי ביד משיח, ומדובר שם שכשאתה אוסר את הגפן, זאת אומרת, יחזור בחזרה השפע לעם ישראל, הרואה תענה בחלום, תורתו משתמרת בקרבו, שנאמר נוצר, זה מלשון שומר, תענה יוכל פריה, אז זה מראה שהוא כנראה חוזר הרבה על הדברים שלו, ולכן התורה משתמרת. כי מי שלא חוזר, התורה לא משתמרת, כמה שהוא גאון, זה לא משנה שום דבר. הרואה רימונים בחלום, אז תלוי. זוטרה, פרא אסקה, כרימוניה. אם הוא רק קטנים, אז כוונה, העסקים שלו יפרו כמו רימונים, כי רימונים יש הרבה גרעינים. רב רבה, אם יהיה גדולים, רב אסקה כרימונה. יהיה לו, יפתח עוד כמה סניפים. יהיה לו הרבה יותר עסקים. אומרת הגמרא פלגה, מה קורה אם הוא רואה חצאי רימונים בחלום? אם תלמיד חכם הוא יצפה לתורה, שנאמר, השכחה מיין הרקח, מעסיס רימוני, אם הוא תלמיד חכם יזכה לתורה, כי נאמר שם, מעסיס רימוני, זה אחרי שאתה חותך אותה, אתה מוציא את המיץ. ואם עם הארץ הוא יצפה למצוות, שנאמר, כפלח הרימון רקתך, ואז אם כן, פלח הרימון זה כוונה חלק, מהי רקתך? מה זה רקתך? אפילו רקנים שבך מלאים מסוות כרימון, אז הוא יצווה שיהיה לו כמה שיותר מסוות בעולם. ממשיכה על הגמרא ואומרת, אתה רואה זיתים בחלום, אז תלוי. זוטרה, אם הוא רואה קטנים, אז זוטרה פרי ורבי. וכי איסקי כזיתים. אם הוא רואה קטנים, אז יפרו וירבו ועסקים שלו כמו מה? כמו זיתים. ואנה מי לפיירה. אפרי ורבי כי איסקי. ואנה מי לכזיתים. ואנה מי לפיירה. זאת אומרת, דווקא אם הוא רואה את הפירות, אבל אילנה, אם הוא רואה רק את העץ זית ולא רואה את הפירות של הזית, הביין לבנים מרובים. יהיה לו ילדים מרובים. למה? שנאמר, בניך כשתילי זיתים, סביב לשולחניך ושתילי זיתים, זה השתילים שאין להם עדיין את הפרים. אומרת הגמרא, איקא דאמרי, הרואה זיתים בחלום, שם טוב יוצא לו, שנאמר, זית רענן יפה פרי, תואר קרא, השם שמך, זית רענן, לכל המולה גדולה יצית יש עליה. הרואה שמן בחלום, הרואה שמן זית בחלום, לא אמר סתם שמן, כי היום יש שמן קנולה, מה... זה מה שירו היום בחלום. הרואה שמן זית בחלום יצפה למאור תורה שנאמר, ויקחו אליך שמן זית זך, קטית למאור, להעלות נרשבי, ואנחנו יודעים שהמנורה, מי שרוצה להחכים, ידרים שהמנורה בדרום. הרואה תאמרים בחלום, תמו עוונותיו, שנאמר, תם עוונך בת ציון. הכל מסמל לדברים האלה. ממשיכה לגמרא ואומרת, אמר רבי יוסף, רואה עז בחלום, שנה מתברכת לו. עזים שנים מתברכות לו. שנאמר, ודי חלב עזים ללחמך. מה זה ללחמך? הכוונה פרנסה. הרואה הדס בחלום, בן אדם ראה הדס, הדס זה משולש, אומרת המשנה, אומרת הגמרא, נכסיו מצליחים לו. מסביר הזה רשי הקדוש, למה? כי הדס זה שעליו משולשים זה על זה כמין כליעה. אז הוא אומר, יש לי הערה בצד שכתבתי לפני שנים רבות, ירבה בסחורה, ויישא וייתן באמונה, ויבקש רחמים, ואז יעבוד. ואם אין לו נכסים, ירושה נופלת לו ממקום אחר, זה העסק הכי טוב. שירושה נופלת למקום אחר. אמרו לה ואמרו לה במתנית התנה, ועד איך זה בקנאיו. בקנאיו הכוונה שראה את זה מחוברים ביחד לעץ שבאמצע. אבל אם הוא לא ראה את זה במחור באמצע, זה לא מראה על הצלחה. הרואה אתרוג בחיים הדורו לפני קונה, הכוונה משובח ומפורד. למה שנאמר פרי עץ הדר, שכפרי עץ הדר כפות תמרים.
אז אם כן, בן אדם שראה אתרוג, זה משמע שהוא הדור ומכובד לפני הקדוש ברוך הוא. ממשיכה הלג בגמרא ואומרת, הרואה לולב בחלום, אין לו אלא לב אחד לאביו שבשמיים. למה? כי לולב מגיע מעץ דקל, ועץ דקל זה, יש לו רק, זאת אומרת, את הלב האחד באמצע לאביו שבשמיים. כוונה שהוא מכוון, הרואה אבז בחלום מצפה לחוכמה, שנאמה חוכמות בחוץ תרונה, תרונה. ולכן תראו לכם, ראש שיבה גם כן כל הזמן ומכריז, והברווזים, כל האבזים גם כל הזמן עושים גע גע. והבא עליה וראש שיבה, כמובן שלא חלם הזה מראש, והבא עליה וראש שיבה, למה? כי בעצם עכשיו שהוא האחראי, זאת אומרת, במקרה כזה, הוא יהיה ראש שיבה, שהוא מכריז את זה לרבים בעצם. אומרת הגמרא, אמר רבה שאני ראיתי ובאתי עליו וסליקת לגלולה, אומר רבה שי, זה בדיוק מה שקרה לי, ואז נהייתי ראש שיבה. הרואה תרנגול בחלום יצפה לבן זכר. תרנגולים יצפה לבנים זכרים. למה? התרנגול בעצם זה כמו גבר, כי אתה גבר. אז אני הגבר רע, זאת אומרת, באופן אוטומטי יצפה לבן זכר, כי תרנגול זה גבר. תרנגול, תרנגולת יצפה לתרביצה נעה. תרביצה רשי אומר זה גינה או בית המדרש, שיהיה לה הרבה תלמידים. זה תרביצה נעה וגילה. זה נטרקון של תרנגולת. אמרת הגמרא וגילה. מה זה וגילה? גילה, גילה, גילה. תרביץ הנאה וגילה או גינה או בית המדרש. הרואה ביצים בחלום. הרואה זה ביצים בחלום. עכשיו, בחלום תלויה בקשתו. מסביר הזה המארשו, מה זה ביצים? ביצים? ביצים זה בלשון בעי. בעי זה בלשון בקשה. אז תלויה בקשתו, כי זה סגור. נשתברו, נעשית לו בקשתו. אבל נשתברו, אז ודאי שנעשית בקשתו. ועכשיו, רשי אומר, למה זה תלויה בקשתו? מכיוון שכמו ביצים שהוא סתום ואין להם פה, אם נשתברו, נתגלה האוכל. אומרת הגמרא, וכן אגוזים, וכן קשועים, וכל כל כלוסוכית, וכן כל הנשברים. אומרת הגמרא ככה, זאת אומרת, כל זה, זה כשהוא ראה את זה במראה החלום. כאילו, הנכנס לכרך. בן אדם הולך וחולם בלילה, שנכנס לתוך כך, לתוך עיר, נעשו לו חפציו, שנאמר ואינכם, אל מחוז חפצם, זאת המטרה הסופית. המגלח ראשו בחלום, סימן יפה לו, ראשו וזקנו, לא בכל משפחתו. למה? כי נאמר לגבי יוסף הצדיק, והיגלח ויחלף סמנותיו, אז גילוח זה סימן של גדולה. היושב בערבה קטנה, יוצא באזניה קטנה, שם טוב יוצא לו. בערבה גדולה, לא לכל משפחתו. אם זה בערבה גדולה, לא בכל משפחתו. ואני מילי דמידלה דלוי, הכוונה שהספינה הזאת היא נמצאת למעלה על גבי הגלים, ולא נמצאת, מתחילה לשקוע בפנים. הנפנה בחלום, בן אדם שהלך לשירותים בחלום, סימן יפה לו, למה? שכל הזבל יצא ממנו, כל הגנות והסירחון יצא ממנו. שנאמר, מהיר צועה להיפתח. צועה זה לא צריך להסביר. אומרת הגמרא, ואני מילד לא קינח, למה? כשאם הוא קינח את זה, אז הוא ימאיס את הידיים שלו. אז הוא ישאיר חלק מהג'יפה אצלו. אומרת הגמרא, עולה לגג בחלום, עולה לגדולה. זאת אומרת, לגג, מדובר לגג של בית, סתם. אז עולה לגדולה. ירד, יורד מגדולתו. הגג, זה שזה שם של איגרה. מאיגר רבה לבירה המקטה. אביי ורבי דאמר תביי הוא כיוון שעלה, עלה. אומר אביי ורבי מועלה גם אם הוא ירד אחרי זה, כיוון שעלה, עלה כי משמיים משפרים. לא יורידו את הבן אדם מאותו גדלות שהוא הגיע עליו. הקוראה בגדה בחלום קוראים לו גזר דינו. גזר דינו הכוונה, הבגדים האלה, זה בעצם מסמים למה שיש לו, והם קוראים את זה, אז קוראים את מה שיש לו. יש לו גזר דין לא טוב, אז קוראים לו גזר דינו. העומד ערום בחלום, מה קורה בן אדם עומד ברום בחלום? אז הגמרא מחלקת, בבבל עומד בלא חטא, למה? כי מה יש בבבל? רק חטאים, אין מצוות התלויות בארץ בבבל. אז לכן, מה יש בבבל מבחוץ? רק חטאים. אז אם הוא עומד בבבל, כמעט הוא עומד בלא חטא. בארץ ישראל ערום בלא מצוות, למה? כי בארץ ישראל מה המסומל של זה? זה שיש לזה מצוות התלויות בארץ, ועכשיו מראים אותך בלי הלבוש הזה, בלי הלבוש ובלי מצוות. נתפס לסרדיות, מסביר הזה רש"י, מדובר כאן שבן אדם נתפס לשומר. שומרים עליו, אז מתכסים לגבי הבית כלא. בכל אופן, אם הוא נעשה את זה בחלום, שמירה נעשית לו. יש לו שמירה משמיים, נתנו בקולר, הכוונה תפסו אותו בזיקים של הקלאסים, הוסיפו לו שמירה על שמירתו. ואני בקולר, אבל בחבל באלמה לא, ושאלנו אז מה זה בחבל ובאלמה, לא יודע מה להגיד לכם. בסדר? אומרת הגמרא, נכנס לאגם בחלום. בן אדם שנכנס לאגם, אגם זה מקום שיש מלא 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 קנים. שהם צפופים אחד ביחד עם השני. אז אם זה קטנים גדולים וקטנים וסמוכים אחד לשני, אז הסימן נעשה ראש השיבה. למה? זה סימן של ראש השיבה שכולם, גם הגדולים וגם הקטנים, באים להתקבץ, לשמוע אותו. ליער נעשה ראש לבני קלה. ראש לבני קלה זה בדרגה קצת יותר פחותה. הכוונה הוא ראש לתלמידי הרב. דהיינו הכוונה שהוא זה שמתרגם את השמועות מהרב לציבור הרחב. אז יש פחות אנשים שבאים, כולם מגיעים לשיעור המרכזי, אחר כך מי שרוצה להבין עוד אקסטרה הסבר, נשאר אחרי השיעור בשביל הראש של בני קלה.
אומרת הגמרא, רב פאפה ורבונה ברדרה ושוח חזו חלמה. שתיהם ראו חלום. רב פאפה דעי לאגמה, נעשה ראש ישיבה. רבונה ברדרה ושוח דעי לליאר, נעשה ראש לבני כלה. אם כן, אתה רואה שהתקיים החלומות שלהם. איקי דאמרת רוויו לאגמה אילה. זאת אומרת, שתיהם באמת חלמו שהם ראו את עצמם נכנסים לאגם. אלא רב פאפה דתלי טבלה, נעשה ראש ישיבה. אצל רב פאפה, שהיה לו איזה פעמון בצוואר שלו, אז נהיה ראש שיבה, רבונה ברדרה ושוח דלא תלי טבלה, נעשה ראש לבני כלה. זאת אומרת, פעמון הכוונה שנשמע לך הכל יותר. ומכיוון שכך, ראש שיבה נשמע אותו יותר, מאשר ראש בני כלה. אמר רבה שיענה עילית לאגמה ותלי טבלה ונפחה בנבוכה. הכוונה היא, אני חלמתי שאני נמצא באגם, נמצא לי פעמון וצלצל, ואין החינם היא רבה שנהיה ראש שיבה. לא, זה לא כתוב כאן, אבל. תני תני כמי דרב נחמן. בר יצחק, המקיס דם בחלום, עוונותיו מחולים לו. מה הכוונה אם מחולים לו? מכיוון שנאמר, אם יהיה חתיכים כשנים, כשנים זה צבע אדום, אז כאילו יוצא לך אדום מהגוף שלך, והתניא עוונותיו סדורים לו. הכוונה שמסדרים לו את העוונות, אומרת, כמו, כן, מה סדורים? סדורים להימחל. עומדים עכשיו בתור להימחל, העוונות שלו. דהיינו, זה הכוונה שבאים להגיד לך, שמע, תתחיל לעשות תשובה, חביבי. עכשיו אתה לקראת זה שמוחלים לך על העוונות. תני תני כמי דרב ששת, רואה נחש בחלום, פרנסתו מזומנת לו. למה? כי לגבי נחש נאמר, והפך תאכל כל ימי חייך. עולה לגב, נמצא שם מזונו עמו, יורד למטה, נמצא מזונו עמו, אם כן, יש לו אוכל מכל המקורות שיכול להיות, אותו דבר גם כן כאן. אומרת הגמרא, הנשכו, נכפלה לו, זאת אומרת, אם הנחש נשך אותו בחלום, אז פי שתיים יותר פרנסה, זה סימן יותר טוב. הרגו! מה קורה אם בחלום הוא הרג את הנחש? שמה צועקים נחש והרג? אומרת הגמרא, אבדה פרנסתו, איבד את הפרנסה שלו. אמר רב ששת, אומרת הגמרא, אמר לרב ששת, כל שכן שנכפלה פרנסתו, אומר רב ששת, מה פתאום? אם הוא הרג אותו, זאת אומרת שהוא לקח את כל כולו, עוד יותר שנכפלה פרנסתו. אומרת הגמרא, ולא, אם מה שרב ששת אמר זה לא נכון. למה? רב ששת הוא דחזה חיביה בחלמה וקטלה. רב ששת הוא ראה נחש בחלום והרג אותו. ואם כן, אז הוא רצה לפתור את החלום לטובה. תני תני כמי דרבי יוחנן, כל מיני משקיעים יפים בחלום, חוץ מן היין. לגבי משקיעים, הכל מסמן על שפע, על רוויה, מה שנקרא. אבל יין לאו דווקא. למה? מכיוון שאומרת הגמרא, יש שותה וטוב לו, יש שותה ורע לו. יש שותה וטוב לו, שנאמר, ויין ישמח לבב אנוש. אבל יש שותה ושרע ורע לו, שנאמר, תנו שחר לעובד, ויין למרי נפש. זה מסמל על דיכאונרי, מה שנקרא. הווה שמטביעים יגונם ביין. אז אם כן, זה לאו דווקא סימן טוב או לא טוב. אמר לרב יוחנן, תני תלמידי חכמים לעולם טוב לו. רב יוחנן אמר לתנא, הכוונה לזה שהיה מתרגם את הדברים שלו לפני התלמידים, הוא אומר, תגיד ככה, לתלמיד חכם תמיד זה טוב, שנאמר, לכו לחמו בלחמי ושתו ביין מסכתי. זאת אומרת, לגבי תלמידי החכמים נאמר, שתו ביין מסכתי. אז אם הוא תלמיד חכם ברואה יין, סימן שהוא התגבר בו בתורה. ואמר רבי יוחנן, נשכים ונפל פסוק לתוך פיו, הרי זה נבואה קטנה. אם הוא קם בבוקר ואז הוא אמר, שיביתי השם נגדי תמיד, אמר איזה פסוק, זה נבואה קטנה, תנו רבנה שלושה מלכים הם. אז עכשיו, הכוונה מדובר כאן לגבי מלכים שבן אדם רואה אותם בחלום. אז עכשיו, הרואה דוד בחלום, יצפה לחסידות. דוד היה חסיד, שומר נפשי, כחסד אני. שלמה יצפה לחוכמה, שלגבי שלמה שהוא היה חכם של כולם, זאת אומרת, חכם מכל אדם, כמו שכתוב בנביא. אחאב ידאג מן הפורענות, אחאב בן עומרי נשא ינשאו לאיזבל, ויש כמה אלה שלוש שעות, שלוש שנים של רעב, ולאחאב הוא מת בתוך יסורים, כתוב כאשר אלוקו הכלבים את דמך, קילל אותו שהכלבים אלוקו את דמו גם כן. אומרת המשנה, אומרת הגמרא, שלוש נביאים הם, שבן אדם רואה אותם בחנות, הרואה ספר מלכים, יצפה לגדולה, לשון מלכות, אבל אם הוא ראה יחזקאל, יצפה לחוכמה. אגב, הערה בצד כתוב שם שליטה יחזקאל, למה? כי אם נספור יש לנו ארבע ולא שלוש. ישעיה יצפה לנחמה, את זה הגאון מבינה לא גורס, ירמיהו ידאג מן הפורענות. אז או שאתה גורס ספר מלכים יחזקאל וירמיהו, או ספר מלכים ישעיה וירמיהו. אומרת הגמרא, שלושה כתובים גדולים, אז עכשיו, שלושה כתובים יש לנו כאן שבן אדם רואה אותם בחלום, אז תלוי. גדולים הם, זאת אומרת, שלושה כתובים גדולים הם. שלושה כתובים שהם גדולים הם רואה אותם בחלום. הרואה ספר תהילים יצפה לחסידות, זה די ארוך, נכון? אומרת הגמרא, אגב, אני רוצה להגיד לכם שמי שקורא ספר תהילים זה סגולה בדוקה לקרר את הכוס תה. אומרת הגמרא, הרואה ספר תהילים יצפה לחסידות. אם הוא רואה משלי יצפה לחוכמה, כי משלי זה מלא חוכמה של שלמה המלך עליו ושלום, חוכמת התורה, יוב ידאג מן הפורענות. למה? צריכים לדעת, תקראו ספר ערב, תדעו מה זה, מה היה לו.
אומרת המשנה, אומרת הגמרא, שלושה כתובים קטנים הם, יש עוד כתובים קטנים. הרואה שיר השירים בחלום יצפה לחסידות, כי שיר השירים זה בעצם יראת שמיים, וחיבת המקום בלב כל ישראל. מה זה שיר השירים? אומר אבן עזרא, זה שהיה לנו קצת קסר בין האבא לבין האמא, בא בן החכם, וחיבר שיר של אבא לחבר ביניהם. הבעל זה הקדוש ברוך הוא, והאישה זאת הכנסת ישראל, והבן החכם זה שלמה המלך עליו השלום. הקצר באותה תקופה, דווקא זו התקופה היפה של עם ישראל, לא? אומרת הגמרא, קהלת יצפה לחוכמה. אם בן אדם ראה קהלת, ייתן לחוכמה. למה? זה בקהלת יש את ההבנה מה הדבר, מה העיקר, מה התפל. קינות ידאג מן הפורענות. קינות זה בעצם זה חלק מירמיהו. הרואה מגילת אסתר, נס נעשה לו, כמו שהיה מגילת אסתר, נס נעשה לו. שלושה חכמים הם, הרואה רבי בחלום יצפה לחוכמה. רבי אלעזר בן עזריה יצפה לעשירות, כתוב שהיה לו הגמרא אומרת בספר במים. במי אישה יוצא, במי אינה אישה יוצא, פרתו של רבי אלעזר בן עזריה הייתה הולכת במי בהמה יוצא, בפרק 50 הוא דבר שמה, רבי אלעזר בן עזריה אביו השאיר לו הרבה כסף ועזב הכל כדי ללמוד תורה. בכל אופן יצפה לעשירות, כי הוא היה עשיר גדול. מי שרואה את רבי שמואל בן אלישע, ידאג מן הפורענות, כמו שאנחנו יודעים שהפשיטו את האור של הפנים שלו, כי הבת של הקיסר ראה שרוצים להרוג אותו, אז היא אמרה, תשאיר אותו בחיים בשבילי, הוא חתיך. אמר אבא שלה, לא, אותו צריך לחסל. הוא אמרת, לפחות תורידו לו את הפנים, הייתה מאוד אהבה אותו, אתה מבין? אז קילפו לו את הפנים כשהוא עדיין היה חי. שלושה תלמידי חכמים הם, הרואה בן עזאי בחלום יצפה לחסידות, בן זומה יצפה לחוכמה, אחר ידאג בין הפורענות. אנחנו יודעים כולנו, אחר זה אלישע בן אבויה, שהוא היה רבו של רבי מאיר. אומרת הגמרא, כל מיני חיות יופות לחלום, חוץ מן הפיל והקוף והקיפוד. למה? אומר רש"י שהם שונים במראיהם. קיפוד, חיה שדומה לקוף, ויש שומעים לזנב ארוך, ושמה מרטינה. מה זה מרטינה? אתה יודע, אתה קורא שם בתרגום. בכל אופן, הקיפוד הזה זה סוג של שרץ. אז בכל אופן, הכל יפה, כל מיני חיות יפים לך, זה מראה סימן טוב. פיל, קוף וקיפוד, זה הכוונה, זה סוג של שרץ. חיה שדומה לקוף, הוא אומר, כנמיה. לא, זה הפירוש הראשון ברש"י. הפירוש השני, הוא קורא לזה מרטינה. מרטינה, אני חושב, זה סוג של שרץ. אני רוצה לדעת, ויש להם זנב ארוך, ושמה מרטינה. לא. זה מרטינה. נכון, נכון? טעותי. אבל לא, אבל אם אני לא טועה, מרטינה זה שרץ. אומרת הגמרא, והיה מרמה... מה שקוף הוא אומר כאן, פילו זה רשת. בסדר. הוא אומר כאן נמיה. נמיה זה סוג של חתול. נמיה זה סוג של... נכון, למה הוא קורא את זה באמצע. אומרת הגמרא, והיה מרמה, רואה פיל בחלום, פלא נעשה לו. אומרת הגמרא, אז אם כן, מה אתה אומר לי כל מיני חיות יפות לחלום חוץ מן הפיל? הרי בן אדם שרואה פיל בחלום פלא נעשה, לא קשה, הדם מסרג, הדם לא מסרג, וכמו שראינו בדף נ"ו עמוד א' למעלה, אם יש עליו עוקף, אז זה בסדר. למה חוזרת על זה סתם? כל מיני, לא, חזר את זה לנושא אחר לגמרי, להקשות. כל מיני... גם את הקושי על התשובה הזאת. לא, לא. אומרת הגמרא, כל מיני מתכות יפין לחלום. הבנו, מה לא? בסדר, אבל דיברנו על הנושא הזה, הקשינו את זה משם לשם, זה לא תמיד קורה את אותם דברים בבית המדרש. כל מיני מתכות יפין לחלום, בן אדם רואה מתכות זה טוב לחלום, חוץ ממר, מר זה מעדר, פסל, זה הכוונה דבר שחוזבים בזה בהר, וקרדום, וקרדום לחפור בו זה ש... אני חושב ש... לא. זה הגרזן. הקרדום זה הגרזן. אז זה מראה על, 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 על פורענות? לא יודע. אומרת הגמרא, ואני מילד קרזינו בקטאי, הוא שרת בקט שהם יכולים להזיק. כל מיני פירות יפים לחלום, חוץ מפגי תמרה זה תמרים שלא יבשלו כל צורכם. כל מיני ירקות יפים לחלום, חוץ מראשי לפתות. כמו שראינו מקודם, שהוא קיבל שתי מכות בגלל שהוא ראה ראשי לפתות. שרת הגמרא ואמר, לא יעטרי עד אחד זה ראשי לפתות. אומרת הגמרא, אני לא נעשרתי. אני נהייתי עשיר רק כשראיתי ראשי לפתות בחלום, אז זאת אומרת, זה דבר טוב. אומרת הגמרא, לא, דחזינה, אומרת הגמרא, כי חזה בקנאי הוא חזה. הכוונה היא, כשהוא ראה את זה במחובר לקרקע, ובתלוש, זה סימן למכות, כמו שראינו מקודם. אומרת הגמרא, כל מיני צבעונים יפים לחלום, מדובר כלגבי בגדים צבעוניים, זה טוב לחלום. חוץ מן התחלת, למה? התחלת זה לשון תיכלה, זה ירוק, ומי שפניו מוריקים, חולהו. כל מיני עופות יפים לחלום, חוץ מן קריה וכיפופה וקורפראי. לא, זה לא קורפראי, זה קורפדאי, אני חושב. קורפראי באור בא קורפי קרפדה. אז מה, זה סוג של, הם סוג של עופות, נכון? נכון? סוג של עופות. זה יסון נשופים, סוג של נשופים. בכיפוף הכתוב, יש בו לסטות ככה לחיי אדם, לפי המגונים, זה הינשוף וואי, זה חכם, יאי. קורפראי, קורפדאי, משמע, רש"י אומר זה טלפה. טלפה, או זה עטלף, כמו שאנחנו מבינים, או רש"י בחומש לא קורא לטלפה עטלף, דרך אגב. הוא קורא לזה משהו אחר, זה סוג של עוף.
אומרת הגמרא, הגוף מעיין, משיבין ומרחיבין כל אלה סימנים. ג' נכנסים לגוף ואין הגוף נהנה מהם. יש שלושה דברים שנהנים מהגוף וזה לא עוזר שום דבר לגוף שלהם. הם גודגדניות, זה סוג של, מה אנחנו אמרנו, דובדבנים. וכפניות ופגי תמרה. כפניות זה סוג של תמרים רעים כמו שאנחנו אומרים. ופגי תמרה זה שלא בשלו כל צרכם. אז הדברים האלה נכנסים לגוף, אבל הגוף לא נהנה מזה, לא מקבל שום מינרלי מזה. שלושה אין נכנסים לגוף, והגוף נהנה מהם. שלושה דברים שלא נכנסים לגוף, ואלו הן רחיצה ושיחה, ותשמיש, שלושת הדברים הרי לא נכנסים לתוך הגוף, והגוף נהנה מהם, אף פי ששיחה בעצם כן נכנס לגוף, נספק בגוף, אבל אתה לא נהנה מהספיגה שלו בגוף, אתה נהנה מזה שהוא מחליק לך את האור מלמעלה. שלושה מעין עולם הבא, ואלו הן שבת, שמש, ותשמיש המיטה. שאלת, סליחה, לא, ותשמיש, לא תשמיש המיטה. שאלת הגמרא, שמש, לא שמש, שמש. שבת שבת תשמיש, שאלת הגמרא, תשמיש דמי, איזה תשמיש? אילה, אם התשמיש המיטה, המכחש כחיש, הרי תשמיש המיטה דווקא לאיפה, מכחיש את הבן אדם. זאת אומרת, זה לא מעין עולם הבא, כי העולם הבא, אתה מקבל שפע, ונספג הכל טוב, ולגבי תשמיש זה לא הכל. אלא אומרת הגמרא, תשמיש נקבים, אז בעצם שלושה דברים שבין עולם הבא, זה שמש, שבת, שמש, ושירותים. אם הוא עושה שלושתם בשבת, וואו. שלושה משיבים דעתו של האדם. הכוונה היא כזאת, היא מדעת. שירותים על הגג, בשמש, בשבת. שלושה משיבים דעתו של האדם, הכוונה מדאגתו ויגונו, כך אומר המהרש"ו. ואלו הן כל מראה וריח, כל טוב, מראה טוב וריח טוב. שלושה מרחיבים דעתו של האדם, שבן אדם מרגיש עם אופקים רחוקים ורחבים. ואלו הן דירה נאה, אישה נאה וכלים נאים, שכל אלה מרחיבים דעתו של האדם. אמר, ראינו עוד סימן, חמישה ושישה ועשרה סימן. ועכשיו הגמרא מתחילה, הלאה. חמישה, אחד משישים. יש חמישה דברים שכל אחד מהם זה אחד משישים. מה זו? ואלו הן. אש, דבש, שבת, שינה, חלום. והגמרא מסבירה הכל, סליחה, אש, דבש, שבת, שינה וחלום. חמישה. אש, אחד משישים לגיהינם. דבש, אחד משישים למן, כי לגבי המן נאמר, זאת אומרת, לגבי המן נאמר וטעמו כצפיחית בדבש. שבת אחד משישים לעולם הבא, זה מי שיודע ליהנות משבת באמת. שינה אחד משישים למיטה, שכשבן אדם יושן אז כבר הנשמה שלו נמצאת אי שם. חלום אחד משישים לנבואה. אז בן אדם שחולם חלום, תחפש משהו שיכול להיות להדביק אותו לקדוש ברוך הוא. שישה דברים יפה לחולה, ואלו הן עיתוש וזיעה, שלשול, קרי ושינה וחלום. כל הדברים האלה מאוד בריאים בשביל חולה, והגמרא מסבירה. עיתוש דכתיב, עתישותיו יתהל אור. עתישותיו תהל אור, הכוונה היא, תביא עליו את האור, התהל זה משון הילה. אז אם במקרה כזה, תהל אור, וכתיב, וזיעת אפיך תאכל לחם. זיעה דכתיב, וזיעת אפיך תאכל לחם. או שלשול, דכתיב, מהר צועה להיפתח, כמה שיותר לשחרר את הדברים יותר טוב, ולא ימות לשחת. אומרת, מה קרי דכתיב, יראה זרע יאריך ימים, אבל זה טוב דווקא לחולה, לא בן אדם בריא. שינה דכתיב, ישנתי אז ינוח לי. חלום דכתיב, ותחלימני ותחייני. עכשיו, שישה דברים מרפאים את החולה, מחוליו, ורפואתם רפואה. וכמו שאנחנו כבר למדנו את זה בדף ממדלת עמוד ב', שיש כל דבר שהוא, לפעמים הוא טוב לדבר אחד בגוף, ורע לדבר שני בגוף. אבל אלה הדברים האלה טוב לכולם. איזה הם דברים? אומרת הגמרא, אלו הם כרוב, טרדין, טרדין זה הכוונה, זה טרדין זה סלק, לא סילקה. נכון? וסיסים, וסיסים יבשים, וקיבה, קיבה זה הקיבה של הבהמה, והרת, זה הכוונה, הרת זה מה שהתינוק נמצא בפנים, זה הרחם. והרת, ויותר את הכבד, ויש אומר דגים קטנים, ולא עוד אלה שדגים קטנים, מפרים ומברים כל גופו של האדם. כמובן, לא מדובר כאן לגבי דגים קטנים, שהם היו, הם אמורים להיות גדולים ורק הם קטנים, שזה לא בריא, למה נדעו את זה כבר? אלא מדובר לגבי דגים קטנים, שכך דרכם להיות, אלה שנמצאים בין הקנים. אומרת הגמרא עשרה דברים, עשרה דברים מחזירים את החולה לחוליו. זאת אומרת שהבן אדם שהוא עברי כבר, וכנראה שהוא לא עברי 100%, אז הוא יכול עם עשרה דברים האלה לחזור בחזרה להיות חולה. וחוליו קשה, דיינו, והחולי שלו יהיה עוד יותר קשה. ואלן, האוכל בשר שור, בשר שמן, בשר צלי, בשר ציפורים, ביצה צלויה, ותגלחת, תגלחת לא טוב לחולה, למה? כי חולה צריך לשמור על חום גופו. ושחליים, שחליים, לא יודע מה זה. מה זה שחליים, רבותיי? לא יודע. אומרת הגמרא, והחלה והגבינה,
והמרחץ, כל אלה, בן אדם שמתרחץ, עלול להצטנן. ויש אומרים אף אגוזים, ויש אומרים אף קישואים. תנא דרבי ישמעאל, למה נקרא שמה קישואים? בני שהם קשים לגוף כחרבות. לכן קוראים להם קישואים. אומרת הגמרא, הנה והכתיב, ויאמר השם לה, שני גויים בבטנך. שמדובר כאן לגבי רבקה שהיא... אמרנו שבעיטה צלויה היא טובה? תלוי אם היא רכה או לא רכה, ותלוי אם כנגד, כמה שעים שחיתים או לא. אומרת הגמרא, וכתוב, אז שואלת הגמרא, איך אתה רוצה להגיד לי שקישואים זה קשים לגוף כחרבות? קישואים זה קשים לגוף כחרבות? הנה, אומרת הגמרא, והכתיב כתוב, ויאמר השם לה, שני גויים בבטנך. זה שרבקה הלכה לבית שם ועבר, שהיה לה גם כן את יעקב ועשיו בבטן. ואמר לה שני גויים בבטנך, אל תקרי גויים אלה גאים, הכוונה ששתיהם יהיו אנשים חשובים וגדולים. ואמר רב יהודה אמר רב, אלה אנטונינוס ורבי, יש גורסים רבי ואנטונינוס, שלא פסק משולחנם לא צנון, כל השנה היה להם, לא היה להם קרר באותו תקופה, וכל השנה היה להם גם צנון, ולא חזרת, ולא קישואים, לא במת החמה, ולא יותר גשמים, כן אתה רואה מכאן שזה דבר של שבח, שיש לבן אדם קישואים על השולחן, אומרת הגמרא לא קשה, אבא רב רבי, אבא זאת, הכוונה קטנים, יפים, גדולים, לא טובים. אומרת הגמרא תנו רבנן, חזרנו בחזרה לחלומות. עד עכשיו דיברנו כבר, הבאנו איזו הפסקה קלה של לפרסומות, מה שנקרא, על בשר ודגים, על סוגי מאכל. חזרנו בחזרה לחלום. תנו רבנן, מה, מת בבית, שלום בבית. בן אדם שחולם חלום, שיש מת בבית, שלום בבית. הכוונה, מת זה דבר רגוע, אין ויכוחים איתו. אכל ושתה בבית, סימן יפה לבית, שהבית הזה חי. נטל כלים מן הבית, סימן רע לבית, שמישהו נזרק החוצה. מי אכל ושתה בבית? אותו בן אדם. שמת. לא. עוד הפעם, חזרנו לחלום. אז אם חלמת חלום שאכלת ושתית בבית, זה סימן יפה לבית. שהוא אכל או שהמת אכל? לא, אותו בן אדם אכל. אומרת, זה סימן יפה לבית. נטל כלים מן הבית, סימן רע לבית, כי נטילת כלים מראה שם על הגב... מה? זה על המת בצד עצמו? הוא חולם שהמת בבית. נכון. הוא לא חולם שהמת מת בבית. אז למה זה סימן יפה לבית שהמת אוכל בבית? שכמו שהמת נהנה מהבית, כך גם אחרים יהנו. כולם יהנו מהבית, אותו דבר, יני הוא מת על זה. אפילו המתים. לא, לכן הוא מת על זה, כמו שאנחנו אומרים. יאללה. אומרת הגמרא, נטל כלים מן הבית, סימן רע לבית. הכוונה שמישהו הבא גם כן הולך לצאת. אומרת הגמרא, תרגם הפה במסנה וסנדלה. עכשיו הבנתי את זה יותר טוב, תודה רבה. מדובר כאן דווקא שהוא לוקח שם המסנה, הכוונה נעליים וסנדלים, שזה מראה שמישהו עומד גם כן לצאת מהבית. ביחד עם המת. אומרת הגמרא, כל דשקיל שכבה מעלי, זאת אומרת, כל מה שהמת לוקח מהבית בחלום, זה מועיל, חוץ מססנה וסנדלה, שהוא זה מעביר, כאילו שהרגליים של אנשים יעזבו את הבית. כל דייה הפשיך, וכל מה שהמת נותן בחלום על הבית, מעלי, זה טוב, בר מאפרה וחרדל, חוץ מאפר וחרדל. אפר זה מראה על בר מינן, על עוד קבורה כאן בבית, וחרדל אני לא יודע למה. הוא אומר, זה גם דומה לאפר. דומה לאפר, אוקיי. אפר זה מזכיר גבורה. זה מקום הרבה. שנעקרה ממנו עבודת כוכבים. אז מה הוא אומר? אז אנחנו אמרנו ככה, רואה מקום שנעקרה, נאמר, ברוך שעקר עבודה זרה, שנעקרה ממנו, אומר, ברוך שעקר עקום מארצנו, נכון? אז בוא, הציטוט של המשנה היא כזאת. מקום שנאמר, אבל תקרא מתנו רבנה, נורא מרקוליס, מרקוליס זה סוג של עבודה זרה, שמה הם היו עושים, היה כאן אבן לפה, אבן פה ואבן למעלה, והם זורקים על זה אבן. בן אדם שרואה מרקולית אומר, ברוך שנתן ערך אפיים לעוברי רצונות, תראה, הקדוש ברוך הוא נותן ערך אפיים, לא משמיד אותם כבר על ההתחלה. מקום שנעקרה ממנו עבודת כוכבים, אם בן אדם ראה מקום, זה כנסייה שהתפוצצה, אומר, ברוך שעקר עבודת כוכבים מארצנו. כמו, איך קורא לזה, זה שנשרף בצרפת. מה נשרף בצרפת שם? נוטרדם. אתה יודע מי תרם, מה? אמרת הגמרא, זה שם גם ברוך השם, ברוך שיקר עקום בארצנו. כשם שנעקר מקום, זה כן תעקר מכל המקומות ישראל. והשב לב עובדיהם לעובדך. זאת אומרת, שיבת לב עובדיהם לעובדך. זאת אומרת, כשאתה מתפלל שהקדוש ברוך הוא עקר את זה, אז אם כן, תתפלל על שיחזור בתשובה. ובחוץ לארץ אין צריך לומר, והשב לב עובדיהם לעובדך, מפני שרובה עובדי כוכבים נינו. למה רובה עובדי כוכבים? תבדוק שמה. מה זה מפני שרוב... נו, ואז מה? אז לא אכפת להם ערבות. כל הזה שאני רוצה שאנשים יחזרו בתשובה זה ארבס. ככה אני חושב, אבל אני אומר. אומרת הגמרא, אז זאת אומרת, בעצם אתה לא מסתכל. לא, אתה לא מסתכל, אבל מה אם יהודים לחזור בתשובה? אז כנראה, הוא מדבר על עיקר הברכה כאן. על עיקר הברכה ש...
הוא אומר כשם ש... לא, כשם לא, ש... עובדם, לא עובדם, מי בדרך כלל עובדם? אז אם זה בארץ ישראל, זה יהודים כנראה, אז אני רוצה שחזיר אותם. אז זאת אומרת ככה, בעיקרון לב עובדם זה גויים. אז במילים אחרות, בחוץ לארץ, מכיוון שלב עובדם זה גויים, אז אנחנו לא מתפללים למען שיחזור בתשובה. רב שם בלעזור אומר, בחוץ לארץ צריך לומר, כשאתנו נתגייר, לב עובדם, הם צריכים, גם הגויים צריכים להתגייר. זאת אומרת, הכוונה לחזור בתשובה, להתקרב לקדוש ברוך הוא. שנאמר, אז איפוך אל העמים שפה ברורה. אומרת הגמרא, דרש רב אמנון, הרואה בבל הרשעה, צריך לברך 5 ברכות. אז תלוי איפה בבל. ראה בבל, אומר, ברוך שהחריב בבל הרשעה. כאן מדובר שהוא ראה ממש. ראה ביתו של נבוכדנצר, אומר ברוך שהחריב ביתו של נבוכדנצר הרשע. ראה גוב של אריות או כבשן האש, גוב של אריות אומר רש"י, של האריות, של גוב האריות של דניאל, וכבשן האש זה חנניה מישאל ועזריה, אומר ברוך שעשה ניסים לאבותינו, שעשה ניסים לאבותינו, יש כאלה אומרים כאן, יש לגרסה של הגאון מווילנה, שאומר לצדיקים, במקום הזה, ראה מרקוליס, אומר ברוך שנתן הרפיים לעובדי רצונו, ראה מקום שנותנים לנו עפר, מסביר הזה רש"י, מה זה המקום שנותנים לנו עפר? הכוונה היא כזאת, יש מקומות בבבל, שבהמה לא יכולה, חיה לא, בהמה לא יכולה לצאת, עד ששמה לה עפר והיא יוצאת, או, יש פשט שני, שמשם לוקחים עפר לתית, אבל בכל אופן, בין זה ובין זה, זה סימן של מה שהנביא אומר, שעל בבל שצחילה שזה תשמד, וזה אפילו שהאפר יעקר. וכאן שם עוקרים את האפר מהמקום שנקרא בבל. אומרת הגמרא, אומר, ברוך אומר ועושה, גוזר ומקיים, כי בעצם אנחנו אמרנו לגבי בבל, אנחנו נאמרנו, ושמתיה למורש כיפות ואגמי מים ותתיה מתתי השמד, נאום השם צבאות. אומרת הגמרא, רבה כי אבחזי חמרי דשקל אפרה, שהיה רואה חמורים לוקחים אפר מאותו מקום בבבל, תריף ל... לאוידה על גבי, היה שם להם את היד על הגב, ואמר, ראותו צדיקי, למעבר דרעב, ראותה דמרייכו, רוצו, רוצו צדיקים לעשות את גזירת הבורא התברך, לפנות את כל האפר מהמקום הזה. מר ברדר אבינה, כי אבמת אל הבבל, כשמר ברדר אבינה הגיע לבבל, ושקיל אפר בסודרה, לקח אפר בסודר שלו, ושדי לברה, והיה זורק את זה החוצה, לקיים שנאמר, ותתתיע במתתי השמן. תהיינו שהקדוש ברוך הוא מטטה את כל מקום של בבל. אגב, עד היום שמעתי שהמקום של בבל העתיקה זה מקום שממה. אמר רב אשי, אנא עד רב אמנון לא שמיע לי, אלא מדעתי ברכינו לכול. אז כל מה שרב אמנון אמר, שראה בבל הרשע צבע 5 ברכות, מהסברה של עצמי, אני כבר בירכתי את זה. אומרת הגמרא, אמר רבי ירמיה בן אלעזר, נתקללה בבל, נתקללו שכניה. נתקללה שומרון, נתברכו שכניה. והגמרא מסבירה, נתקללה בבל, נתקללו שכניה, דכתיב, לגבי בבל כתוב, ושמתיה למורש כיפות והגממה, ואז מלא, נהיה מקום שומם, נהיה מקום שומם, אז יש שם חיות ועופות רעים ומזיקים את השכנים. אומרת הגמרא, אבל נתברכה, נתקללה שומרון, נתברכו שכניה, למה? שנאמר, ושמתי שומרון לעי השדה ולמטעי כרם, זאת אומרת, אז יש שם כרמים. אז אם כן, נתברכו שכניה. אומרת הגמרא, ואמר רב אמנונה, טוב נעצור כאן, ואמר רב אמנונה ארוך לעשי ישראל, זה נראה את זה בעזרת השם בשיעור הבא. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אז ראינו דף זן. האוכל פרי או ירק חדש, המתחדש מזמן לזמן, אפילו גדל פעמיים בשנה, ואיך שהחיינו מצווה לאכול מכל מין חדש ולהראות שחביב עליו, בריאתו של הקדוש ברוך הוא. רוצה לאכול משתי מינים שעדיין לא ביחד למשחיינו, ואיך שהחיינו פעם אחת ותר את שתיהם, ואינו יכול לביחד כל מין בפני עצמו. אז לכן נוהגים לקחת פרי אחד בלילה, בליל שבת, ופרי אחד בבוקר. אגב, לא לקחת את שתי הפירות, ולאכול רק פרי אחד בלב שהחיינו, כי ביחד שהחיינו זה על השולחן, יצאת ידי חובה. מיני פירות! וירקות המתחדשים מזמן לזמן, אנחנו מצויים במשך כל השנה, על ידי אחסון ביקור וכדומה, אין מברכים עליהם שהחיינו. אך אם הפירות חדשים ניכרים במראה ובטעם, בברך שהחיינו. זאת אומרת, יש מיני פירות שמתחדשים מפעם לפעם, אבל אתה יודע, אתה יכול לאחסן אותם כמו תפוזים. אז אל תברך על זה שהחיינו, אלא אם כן זה ניכר. לכתחילה נכון לברך שהחיינו לפרי, לפני ברכת הפרי. דיינו, ברוך אתה השם שהחיינו, ואחר כך בורא פרי העץ. כך נוהגים האשכנזים. ואם יקדים ברכת הפרי, אוכל מעט מהפרי, ואחר כך בברך שהחיינו. ודיעבד, גם אם בערך שהחיינו בין ברכת הפרי לאכילה, לא אבי הפסק. אומר למעשה נגור רבינו ואיך ככר הפרי, אגרה במעשה רב, ונהג אחידה, והוא מקשה את הקושיה, הרי רואים ולהתעטף אחר כך שהחיינו. סימן ריש קפה, ריש צדיק דלד. התחיל לאכול ונזכר שלא בערך שהחיינו, כלשהו באמצע האכילה הראשונה ראשי הלווה שהחיינו, אך אם כבר סיים אכילתו כשאוכל פעם שנייה, לא יבח. מה זה אכילה ראשונה, אכילה שנייה? אז אני זוכר שמקובלני שאכילה ראשונה ושנייה, הכוונה כל זמן שהוא עדיין בפרי הראשון. אבל כאן משמע כאילו בין באמצע לעיסה הראשונה. זנים שונים של פירות גון עלבים שחורים וענבים ירוקים, או שני מיני תפוחים,
אם חלוקים בטעמה ואינם מונחים לפניו, גם אין בדעתו לאכול שניהם מתי, ואיכל כל מין שהחיינו, ויש חולקים ודעביד כמו רביד, דעביד כמו רביד. רגע, אז בעצם תפוח מתוק ותפוח חמוץ, זה שתי דברים שונים לכל, וטוב שיקח מין אחד שעדיין לא בירך עליו שחיינו, ויפתור בברכתו פרי זה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.